מי זה יפה שלי? אבא. זה אבא? כן. כן? אבא. אבא מתבייש. אבא מתבייש? זה אבא אתה חושב? אבא. זה כן. כן? וגם אבא. וגם אבא. זה גם אבא? הוא מתבייש ממני. הוא מתבייש ממך? כן. אתה נו אבא. די. די תמונה. די תמונה? אני אקקק אבא. אתה מנשק את אבא גוגי, אבל זה איכסה פיכסה, זה לא באמת אבא. הוא מתבייש ממני. אני לא חושבת שהוא מתבייש ממך, זה לא באמת אבא, וזה סתם תמונה. מה זה, אמא? אני? הלוואי.